דף נ"ד עמוד א', ברוך השם בדורות האחרונים יש מודעות גדולה לדרך החינוך עם הילדים ועם המשפחה, צריך לנהוג ברכות, בהכלה, לא ללחוץ מדי, אמת, ברור שכך הדבר. אבל עדיין אנחנו צריכים לזכור שבתוך הרכות וההכלה עדיין יש מקום להגדרת יעדים ומטרות יציבים, לשים מסגרת קשוחה, לא מדי, אבל קשוחה, לדרוש מהילד. אם לא נדרוש מהילד, הוא לא ידרוש מעצמו, ומעולם, הוא לעולם לא ינצל את הפוטנציאל הגלום בו. היום בעמוד שלנו אנו נראה שמפונקים ועשירים לא מביאים תוצרת. אדם שנהג עם עצמו ביתר פינוק, בהכלה, לעולם לא יביא תוצרת, לעולם לא יממש את הפוטנציאל שלו. נזכור ונפעל בעזרת השם לפי זה. אומרת הגמרא הקדושה, ראינו במשנתנו הרחלים יוצאות כבולות. שואלת הגמרא, מהי כבולות שמחבלין עלייה שלהם למטה כדי שלא יעלו עליהן הזכרים? אומרת הגמרא, בסדר, אני מבין שכבול זה לשון של קשר, אבל מניין שכשאני משתמש במילה כבול, אני מכוון למנוע מלהביא פירות מלהוליד ולדות. מהי משמע דהי כבול לשנה דלא אביד פרי? הוא עונה הגמרא, דכתיב. כתוב לגבי הערים ששלח שלמה לחירם מלך צור, הוא לא אהב את הערים האלה. כתוב שהוא קרא להם ארץ כבול. מברר את הגמרא מה הפירוש, דכתיב. מהי הערים האלה אשר נתת לי אחי? ויקרא להם ארץ כבול עד היום הזה. מה ארץ כבול אמר אבונה שהיו בבני אדם שמחובלים, היו מעוטפים ומקושרים בכסף וזהב? אמר לי רבה, יאח היינו דכתיב ולא ישרו בעיניו? מה פתאום, זה ערים עשירות, מי לא רוצה כאלו ערים? מפני שמחובלים בכסף וזהב לא ישרו בעיניו? אמר לי אין, כיוון דעתירי ומפן כאילו אב דעביד אתה, יש שם אנשים עשירים, מפונקים, הם לא יודעים להוציא מעצמם תוצרת, ועל כן חירם לא רצה את הערים האלה. רב נחמן בר יצחק אמר ארץ כבול פירוש אחר, ארץ חומתון הייתה. אומר רשי, ארץ מלכה ומתבקעת שאינה ראויה לעבודה. ומה יקרא אליי כבול דמסתרגה בקרה עד קבלה, הרגל שוקעת בקרקע שם עד הקרסול, זה ארץ מאוד לא טובה למלאכה. ועם ראין שערי מחבלה דלא אביד פרי, ארץ קשורה, ארץ כבולה שאינה עושה פירות. ואם כן אנו רואים שמשתמשים במילה כבול שאינו עושה פירות, ועל כן אנו גם קוראים לצורה שבה יוצאות הרחלות כדי למנוע מהם להוליד ולדות, אנו קוראים לזה כבול שהרחלים יוצאות כבולות. ראינו במשנתנו הרחלות יוצאות כבונות, שואלת הגמרא מהי כבונות שמכבנין אותו למילת? איך שהכבש נולד באותו יום הצמר שלו נקי, צח וזך, רוצים לשמור על הצמר נקי כל כך ורוצים גם שהוא יגדל ויתרבה, לוקחים את הכבש, עוטפים אותו בבגד בצורה הרמטית וכך הוא הולך, זה נקרא מכבנין אותו למילת, והכבש יוצא כבון לרשות הרבים. כדתנן, סעד, איך נראה הנגע שנקרא סעד לעניין תומה, המראה שלו כצמר לבן? מהי צמר לבן? אמר אביבי באבאי, כל כך לבן כצמר נקי בן יומו שמכבנין אותו למילת. אם כן אנו יודעים שכבינה פירושו קשירה, וכך הרחלות יוצאות כבונות קשורות יחד עם הבגד הזה. והעיזים יוצאות צרורות, איתמר. רב אמר הלכה כרבי יהודה שאומר שהוא מחלק בין לייבש ללהיחלב, שבאחד מהם בלייבש הם יוצאות כך לרשות הרבים ובלהיחלב אינם יוצאות, ושמואל אמר הלכה כרבי יוסי שתמיד אינם יוצאות לרשות הרבים כשהם צרורות. והיא קדמת להשמעת הבאה בנפשי, זאת אומרת שההוראה לא הייתה כרבי יהודה וכרבי יוסי, אלא הם דיברו על ההלכות בעצמם, ואנו כבר חילקנו, אנחנו כבר קטלגנו, כמו איזה טענה זה מסתדר. זאת אומרת כך, רב אמר לייבש מותר ולא לחלב, ואז אנו יודעים שבעצם הוא סובר כשיטת רבי יהודה במשנתנו, ושמואל אמר אחד זה ואחד זה אסור כשיטת רבי יוסי במשנתנו. והיא קדמת נלאה, זאת אומרת שמואל כלל לא אמר הלכה כרבי יהודה, אלא הוא התייחס לגבי ברייתא אחרת ששם כתוב כך, עיזים יוצאות צורות לייבש אבל לא לחלב, שזו כשיטת רבי יהודה במשנתנו. נתנו. משום רבי יהודה בן בטרה אמרו כך הלכה באמת מעיקר הדין, אני מסכים איתך רבי יהודה שיש חילוק בין לייבש ללחלב, שזה מעודק וזה אינו מעודק ועל כן אסור, אבל מי מפיס איזו לייבש ואיזו לחלב? אנשים לא ידעו מדוע, ומתוך שאין מכירים הם יבואו לומר ששניהם מותרים, ולכן אחד זה ואחד זה אסור, כי אני חושש לרועים שיבואו להתיר. ועל כך אמר שמואל ואמרי לה, אמר רבי יהודה, אמר שמואל הלכה כרבי יהודה בן בטרה, שאומנם מעיקר הדין הלכה כרבי יהודה, אבל מתוך שאני חושש שיבואו להתיר תמיד, אני אוסר תמיד שלא יבואו לידי מכשול. כי אתה רבין אמר רבי יוחנן, בכלל הלכה כתנא קמא של משנתנו, שתמיד העיזים יוצאות צרורות בין לייבש ובין לחלב. אומרת המשנה הקדושה, עד כאן דיברנו במה בהמה יוצא בשבת, ובמה אינה יוצא, במה לבהמה אסור לצאת בשבת. אומרת המשנה, לא יצא גמל במטולטלת. מטולטלת זה או רצועה שקושרים תחת זנבו, או נראה קר קטן שמשימים לו תחת זנבו, כך יאמר רשי בגמרא, אסור לו לצאת כך בשבת. אותו דבר לא עקוד ולא רגול, גם אסור לו לצאת קשור ביד וברגל, נראה בגמרא בדיוק מה פירוש הוא עקוד ומה פירוש רגול. המטרה היא שהוא לא יברח, אסור לו לצאת כך, ושאר כל הבהמות גם לא יצאו עקודים ורגולים, ויש אומרים שזה גם הולך על עינה יוצא במטולטלת, גם זה הולך על שאר כל הבהמות. לא יקשור גמלים זה בזה וימשוך, נראה את הטעם בגמרא, אבל מכניס חבלים לתוך ידו וימשוך, זאת אומרת הוא לא יכול לעשות שיירה לקשור גמל לגמל, זה אסור, אבל לקחת מספר גמלים שכל אחד החוט הישר מהגמל לתוך ידו זה מותר, ובלבד שלא יקרוך, שלא יקשור את החבלים
חבלים שלא יקרוך אותם על ידו, זה אסור לעשות, ונראה גם את זה בגמרא מדוע. אומרת הגמרא הקדושה, תנא לא יצא הגמל במטולטלת הקשורה לו בזנבו, ברגע שזה קשור רק בזנב, אני חושש שזה ייפול ברשות הרבים, והבעלים יבוא להטויה לקחת את זה 400 ברשות הרבים. אבל יוצא הוא במטולטלת הקשורה בזנבו ובחותרתו, אם זה קשור גם בדבשת, זה מעודק בצורה טובה, ואין חשש שזה ייפול ועל כן מותר. מיקום נוסף שמותר לצאת כך לרשות הרבים, אמר רבא בר רב אונה, יוצא הגמל במטולטלת הקשורה לה בשלייתה, כיוון שזה נמצא באיבר שכואב לגמל, הוא לא יבוא לנענע ולהפיל את זה, ועל כן מותר, אין חשש שזה ייפול והבעלים יטלטל ברשות הרבים. ראינו במשנתנו שהגמל וכן שאר הבהמות לא יצאו לו עקוד ולא רגול. מבאר את הגמרא אמר יהודה, עקוד פירושו עקידת יד ורגל, יד ורגל יחד, זאת אומרת רגל קדמית ורגל אחורית של הבהמה, כיצג בן אברהם שכך הוא נעקד. ואילו רגול שלא יחוף ידו על גבי זרוע, שלא ייקח אחד מרגליו, אחד מידיו, יקפל את זה כלפי מעלה, יחוף את ידו על זרוע ויקשור, ובכך יהפוך בעצם את הגמל או את הבהמה לבעל שלוש רגליים, שהוא אינו יכול לברוח, זה נקרא רגול. שואלת הגמרא, מיטיבי, עקוד שתי ידיים ושתי רגליים, רגול שלא יחוף ידו על גבי זרוע ויקשור, אם כן אנו רואים שעקוד זה שתי ידיים, או שתי ידיים או שתי רגליים, ולא יד ורגל כפי שאמרנו קודם. עונה הגמרא, עודה אמר כי איתנה דתניא, יש עוד ברייתא שבה כן אנו רואים שעקוד פירושו יד ורגל. דתניא עקוד עקידת יד ורגל או שתי ידיים ואו שתי רגליים. רגול שלא יחוף ידו על גבי זרוע ויקשור. אומרת הגמרא, אם כן עקדתי לא דמי, בברייתא שהבאנו אמנם אנו רואים שזה עקידת יד ורגל, אבל גם עקידת שני ידיים או שני רגליים. בשלמה רישא וסיפא ניחא, אבל מציאת הקשיא, כי כתוב שם שגם שתי ידיים בנפרד או שתי רגליים גם כן נקראים עקוד. אלא עודה אמר רב יהודה שמגיע ואומר שעקוד פירושו יד ורגל, עודה אמר כי איתנה עקוד עקדת יד ורגל כיצג בן אברהם, רגול שלא יחוף ידו על גבי זרוע ויקשור, ואם כן אנו רואים בדיוק כדבריו שעקוד זה יד ורגל, רגול זה יחוף ידו על גבי זרוע ויקשור. ראינו במשנה ולא יקשור גמלים אסור לקשור אחד לשני ולהניג אותם, מדוע מה יתאמה? אמר אבשי משום דמחזה כמן דאזי לחינגה, זה לא מתאים לשבת, זה נראה כאילו הוא הולך עכשיו לשוק למוכרם, כך היה הדרך להניג גמלים לשוק, ועל כן בצורה כזו אסור. ממשיכה הגמרא ואומרת, אבל מכניס, ראינו שאומנם אסור להניג גמלים בשיירה, זה נראה כמו שהוא הולך לשוק למכור, אבל מותר לו למשוך כמה חבלים מכמה גמלים ולהכניס לתוך ידו, ובלבד שלא יקרוך על ידו. אומרת הגמרא, אמר אבשי, ההוראה הזו שלא לקרוך על ידו לא שנו אלא לעניין כליים, בשבת אין שום בעיה לקרוך, אין בזה בעיה, רק הבעיה היא לעניין כליים. מבררת הגמרא מה הכוונה לעניין כליים. כליים זה בעצם שם כולל לתערובת שנאסרה מן התורה. לדוגמה, אסור לחרוש בשור ובחמור יחדיו, זה נקרא כליים. אמרנו גם כל סוגי החיות וכל סוגי הבהמות גם כן אסורים בחרישה יחדיו. כמו כן יש גם איסור לבן אדם ללבוש צמר ופשתים יחדיו, גם כן נקרא כליים. מבררת הגמרא כליים דמי, אילי מה כליים דאדם, שכשם שאסור להניג בשני מיני בהמה וחיה, כך אסור גם להניג באדם יחד עם גמל, וכשאתה קורך זה נקרא כביכול שאתה מנהיג את עצמך יחד עם הגמל, בזה אין כלל בעיה, והתנן, אדם מותר עם כולם לחרוש ולמשוך, כל הבעיה זה שני מיני בעלי חיים. אלא כליים דחבלים, אני חושב שיהיה כאן חבל אחד של פשטן, חבל אחד של צמר, כשאתה כורך את זה על ידך, אתה נהנה מזה, אתה מתחמם, כביכול אתה לובש את זה, ועל כן אסור. אומרת הגמרא, מה פתאום, זה הרי לא מחובר, והתנן התוחף דחיפה אחת אינה חיבור, תפירה אחת לא נקראת חיבור, בטח כשאני כורך את החבלים בלי שום קשירה, ברור שזה לא נקרא חיבור, ואם כן מדוע אסור? עונה הגמרא, לעולם כליים דחבלים. ובאמת הבעיה היא, אני חושש שמה יקשור אותם, בקשירה יש בעיה. ואחי כמה, ובלבד שלא יקרוך ויקשור ברגע שהוא קושר, אני חושש שיהיה כאן חבל מפשטים, חבל מצמר, הם קשורים יחד, הבן אדם כביכול לובש את זה על בשרו, נהנה מהם, מתחמם מהם, והוא יעבור על איסור כליים. אז המשנה מתירה לנו לקחת כמה חבלים של בהמות ביד, ובלבד שלא יקרוך. אמר שמואל, ובלבד שלא יצא חבל מתחת ידו טפח. זאת אומרת, הגבלה נוספת, ששארית החבל לא תצא מתחת היד שלך טפח מהצד השני של היד, כיוון שאז זה נראה כאילו אתה נושא חבל בידך, ולא ניכר כל כך שאתה מושך אחריך בהמה. שואלת הגמרא, ואתה נדבי שמואל טפחיים, מותר שעד טפחיים החבל יבלוט מצד השני של היד, ואם כן מדוע אתה אומר לי דווקא טפח? עונה הגמרא, אמר אביי, אשתא דאמר שמואל טפח, ותנא דבי שמואל טפחיים, שמואל הלכה למעשה אתה להשמיעינן. באמת מותר הטפחיים, אבל אדם שבא לשאול אותך הלכה למעשה, תענה לו טפח כדי שלא יבוא להקל באיסורים. ואם הוא יקל עדיין הוא יהיה בתוך הטווח המותר, ואם תענה לו טפחיים, כשהוא יקל לעצמו הוא כבר יעבור על איסור. שואלת הגמרא מה פתאום, הרי למדנו הוראה אחרת, והתניא הוא בלבד שיגביה מן הקרקע טפח. זאת אומרת, לא אכפת לי כמה זה יצא מידו, העיקר שזה לא יגיע לטפח מן הקרקע, עד אז מותר. עונה הגמרא כי תניא היא בחבלה דבינה בינה. כלל לא מדובר על השארית שיוצאת מתחת ידו, כאן מדובר על החבל, על קטע החבל שנמצא בין הבהמה לידו, זה אין לי בעיה שיהיה ארוך כמה שאתה רוצה, אבל כשהעיגול שלו לא יגיע לקרקע פחות מטפח, שוב, אז זה נראה כאילו הוא נושא את החבל ולא כאילו הוא סוחב את הבהמה, וזה אסור, אבל ביתרה מתחת ידו, כפי ששנינו טפח וטפחיים, הלכה למעשה טפח. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.